שלום. חכמנו אמרו שתורה מגיעה מתוך טהרה. לא רק באופן פרטי, אלא גם באופן כללי, לעם ישראל כולו. עם ישראל, כשקיבל את התורה במעמד הר סיני, לפני כן עבר טיהור, טהרה מטומאת מצרים. לכן היה שבע שבועות, ולכן כתוב, ברדת הטל על המחנה לילה. אומר הזוהר, זה הטהרה שהייתה לפני מתן תורה. והטהרה הזאת זה כמו וזרקתי עליכם מים טהורים. יש סיפור בגמרא על בניה בן יהודה בן ישחי, רב פעלים, כתוב שהיה תמיד חכם, לא היה כמותו, לא בבית ראשון, לא בבית שני. והגמרא אומרת, הפסוק אומר שהוא עיקה את הארי בתוך הבור ביום השלג, והגמרא מסבירה שהגבורה החיצונית הזאת באה מתוך גבורה פנימית, שהוא טבל במים קרים, שבר קרח וטבל. גבר על הפחד. יש במדרש, בתרגום כתוב שזה היה במעיין השילוח, ליד ירושלים, איפה שמושכים את המלאכים, וכשהוא יצא מהטהרה הזאת, הוא טען לספר דרב, הוא לימד תורה. זאת אומרת, מתוך טהרה, גם פנימית, גם רוחנית, גם פיזית, הוא זכה ללמוד תורה, ללמד תורה, וזה מה שעתיד להיות לעתיד לבוא. שאנחנו עוברים את זה עכשיו. אחרי קיבוץ גליות, אומר יחזקאל, זרקתי עליכם מים טהורים. אחרי הטהרה אנחנו יודעים שעתיד להיות מעמד הר סיני, כמו אבל בהר ציון. כי מציון תצא תורה ודבר השם באופניים. כך כותב רש"י בתחילת שיר השירים. עתידים ישראל לקבל תורה מחדש עם כל טעמיה וסודותיה, ויעירו איתה את כל העולם. יהי רצון במהרה בימינו אמן.